וואי, תקשיבו, כל השעל שלי אבק מרוב שלא שיחקנו שנתיים פול גייז. כל הערוצים שלנו מלא אבק, למה לא העלינו סרטון שנתיים? אה, גבי? תגיד לו. גבי? מה אני אגיד, אחי? הוא תפס אותי בהפתעה, מה אתה רוצה? גבי בתגובה. הצרצרים מזכירים את הגבי. אחי, מאיפה אני יודע שאתה עומד לפות עליי? דיס! עליי ועליך, דיס! וואו, חברים, האם יהיה פה דיסטראק של נונסטופ על גבי, מי לא העלה יותר זמן סרטונים? יס, גבי! אתה לא טוב על גבי! נשבע שאתה מרחל מאחורי גבי! גבי! ארבע מתוך עשר. אז מה קורה חברים? כאן עידן תלם, בערוץ שלי אין דה גיים, והיום שלישיית הנובים נופלים בפול גייז. גבי ונונסטופ, האם אתם מוכנים ליפול? יש לי גם דיסטראק, לא נתת לי להגיד. מה דיסטראק עכשיו? יש לי דיסטראק. נו. יואו, נונסטופ. חכה, זה מגיע. גבי, אני תורם לך, אני תורם לך לווייב. תן בראש, גבי, קדימה. אוקיי, יואו, השם שלך זה נונסטופ. אתה ממש גרוע. רגע, רציתי להגיד משהו עם גלודרופ. וואי, גבי, תקשיב. אנחנו כבר למדנו בסרטון המונגס של הראפ, שאתה לא יודע לעשות ראפ, אוקיי? אז בוא נוותר על זה. כרגע אמרתי לכם שזה לא אני מכל ליבי. תראה, בוא נלמד אותך איך עושים את זה. עורך, תן לי ביט. אני מלך, אני קינג, אני נאמבר וואן. תבוא אליי הביתה, יהיה בלגן. אה, ראית מה זה? זה מקורי שלי, לחם נממי שאני מצאת. מקורי שלך, ממש גנבת את זה מדובדבני וקובץ', יא שקרן. אני לא יודע על מה אתם מדברים. אני מלך, אני קינג, אני נאמבר וואן. תבוא אליי הביתה, יהיה בלגן. אז מה קורה, חברים? כאן עידן תלם, בערוץ שלי אין דה גיים, והיום שלישיית הנובים הולכים ליפול בפול גייז. מה, עידן, לא שמעת שאני פרו? אני כל שבוע עושה לייבים של פול גייז, מביא את הכתר, נודר. כמה כתרים הבאת עד היום? וואלה, 3. ועשיתי 80 לייבים, אבל לא משנה. אוקיי, יחס מצוין, גבי? הבאתי איזה 2-3 גם. בשנה. משהו בסגנון, כן. וחברים, אני יודע שאתם שואלים את עצמכם, עידן, מה זה הדבר היפה הזה שיושב מאחוריך בחדר? זה חדש, לא ראינו את זה. מה, אבל עידן, אני בבית, איך הם יראו אותי? אז חברים, אתם בהחלט צודקים, אני התחלתי לבנות את חדר הגיימינג ויש לי פה את כוורת הפופים הכי יפה ודליקטס שראיתם בחיים שלכם. יש פה את הגביעים שלי, את הפרסים שלי, את הפופים הכי אהובים עליי, ואם אתם רוצים שאני אעשה על זה סרטון שלם על כל הדברים החדשים שיש שם, תנו בלייק למטה ותכתבו לי בתגובות, כי אם אנחנו נגיע ל-25,000 לייקים, אני אעשה לכם סרטון על כוורת הפופים החדשה שלי. אבל זה לא יום לדבר על זה, אז אני חושב שיש לנו מה לעשות. אז מה ככה, חברים? אני רואה שגבי מוכן לחורף, וליאור עוד יותר נראה כמו איזה סבתא סקנה שהביאה לו מתנה מסבתא שלה, עוד יותר סקנה. אני מתגונן מהחורף, מתלבש יפה. וואלה, לזכותך לומר, אחד החורפים הקרים. יאללה, חברים, השלב המוכר והטוב שנקרא סיסו. זה כמו סיסו, חבר שלי מהבית ספר. יאללה, איפה אתם? אני רואה את נוסטופ צד שמאל, גבי, איפה אתה? לא רואה אותך. הנה. איה, לא! נו, באמת. וואלה, עידן, אתה פעם אחורה ששיחקת. וואלה, אח שלי, אני אומר לך שהשלט שלי אלה אבק, אז כנראה שדי מזמן. אז אתה לא יודע מה מצפה לך, אח שלי. זה רק ההתחלה, יש מלא שלבים חדשים. לא, אל תגיד לי שיש באמת שלבים חדשים. נו, מה, אני אמור לדעת אותם? אז אם אתה נכשל פה, יש לי תחושה שאני ה-king of the day. king of the crown. king of the... פסייה. זה ליאור המצוי שאין לו מה להגיד, אחי. מה, לי זה יותר נשמע כמו מלך האריות ששכח את התרופות שלו היום. אוי, לא, אל תפיל אותי. בבקשה, לא. בבקשה. יש! קאוואבנגה! הופה! ונון סטופיניו, מקום רביעי! או, חברים! ג'יזוס, וול פלן, לטס גו, היי פייב! עזוב אותי, דוף קוטב, מה אתה רוצה? כפיים, חברים, יס, בוא ניתן גם איזה ריקוד דולפין. אוקיי, זה לא הריקוד דולפין שהתכוונתי לעשות? לא משנה. יאללה, גבי, מעודדים אותך, כפרה, רוץ! גו גבי! It's your birthday! גו גבי! והוא נפל. וואי! גבי! רץ! לא! עברת? אני לא מאמין! מה? אני נשבע שגבי עבר אחרון ועוד היו שניים שפשוט עמדו ליד הקו סיום ולא עברו אותו. שים לי ריפליי, רול דה פוטג'.
אומייגאד. אני כל כך טוב במשחק הזה. אני לא יודע כמה אתה כל כך טוב במשחק הזה, אבל בוא נגיד שהיה לך מזל. לא, אחי, זה היה הכל מתוכנן, אתה יודע, לסרטון שלך, רציתי שזה יהיה איזה מתח. עכשיו, עידן, אני מבקש, תשים מוזיקה דרמטית, אחי, שאני עובר את זה. כאילו, הטיטניק, אחי, אני בא וקופץ כאילו הטיטניק, אחי. אבל כבר עברנו את זה, אתה רוצה עוד פעם רול דה פוטאג'? כן, כן, כן! יאללה, חברים, רול דה פוטאג' דרמטי של הטיטניק. יאללה חברים, אקס סקרמבל, אנחנו קלנו באותה קבוצה, יאללה ביצי זהב! וואי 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 וואי, זה פאודה! אימאלה, אימאלה, אימאלה! אח שלי, מה יש לך? אני מחרבן ביצי זהב בעצמי. או, מה אחי, זה שווה הרבה כסף, אפשר להיכנס שותף? איי, איי, הביצה שלי, איי, איי! או, זה לא נשמע טוב. חבר'ה, לכו על הכחולים, על הכחולים, אין לכחולים הרבה, אנחנו צריכים לעשות עליהם גנג בנג. אה, גנבתי! גנבתי לכחולים ביצה. וואי, מסכנים הכחולים, נשבע, תראו, אין להם כלום, מסכנים. וואו, יש לה אדומים שני ביצי זהב, כפפה. אני ביצת זהב, אני ביצת זהב, באמא שלי! באמא שלי, אני ביצת זהב! איי, לא משנה. ביצת זהב, ביצת זהב, לא! מחזיר אותה. טוב, זה לא משנה, אני די בטוח שהכחולים אכלו אותה, מסכנים. וואי, אנחנו עם 35 ביצים, חברים. I think this is called what is called GG well played. יפה מאוד, שלישיית הנובים, very nice. עכשיו הולך להיות טיפ-טו. אוי, לא, אני שונא את זה. אני חושב, אתה יודע מה זה? דחיפת כדור. אני מבחינתי ניצחתי, חברים. אפשר להפסיד את המשחק הזה. I done my place. יאללה, חבר'ה, עכשיו זה שלושתנו. אין פה מישהו שיציל אותנו. בוא נדחוף את זה, בוא נדחוף את זה. אחרי זה נחבל, אחרי זה נחבל, אבל בינתיים בוא נדחוף. מי הולך לחבל? לא, עדיין לא, עדיין לא. מוקדם מדי בשביל איך תחבל. נדחוף, נדחוף. טוב מאוד. הקפצה טובה, הקפצה טובה. יאללה, אנחנו אחרונים, אנחנו אחרונים. חייבים לחבל, חייבים לחבל. לחבל, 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 לחבל. לא, לחבל. לא, אני מחבל. יא! איזה חבלן אני! איי, איי, הוא תופס אותי! לא, הוא תפס אותי! אומייגאד, נראה לי אכלנו אותה, נכון? מה זה אכלנו אותה? אכלנו אותה, ביג טיים! וואי, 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 וואי. וואי, וואי, בחיים לא אכלנו אותה ככה חזק. למה ככה חזק? We are the noobs, back on the flight. די, די, תפסיק לשיר, יאללה, רדי, רדי. אתה לא אמור להיות מלך הלייבים של פול גייז או משהו, זה לא היה אמור להיות הדיבור. אחי, הפסדתי במשחק קבוצתי, מה אתה רוצה שאני אעשה? טוב, טוב, יאללה, תעשו רדי במקום בבל את המוח. איך הוא יבין שאין לו מה להגיד? אני אתקן, אני מעלה סרטונים פעמיים בשבוע. זה אמור להיות חיקוי שלי, כאילו? זה לגמרי חיקוי. לא, רוצה חיקוי שלך? כן. אז מה קורה, חברים? כאן עידן. ממש גרוע, אחי. 0 מתוך 10. מה זה היה עכשיו? תן לי לך כל עידן. אז מה קורה, חברים? כאן עידן תלם, בערוץ שלי, in the game, והיום אנחנו במשחק פול גייז. גבי, נותן לך 9 מתוך 10, אחי. יאללה, חברים, hit parade. או, יש שם, או, שינו, סתכלו קדימה, אתם רואים? עשו שם קרוסלות, אחי. יאללה, let's go! בחורים נופלים! צריך לקרוא לזה נובים נופלים לסרטון הזה. The noobs are falling. איה, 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 נומה, נומה! או, תודה לאל. יאללה, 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 חברים, יאללה, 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 לעבור, לעבור, לעבור. אוי, לא, אוי, לא, סוגר עליי. אוקיי, פתחתי את זה. וימין. ויש לי את זה. יאללה, ליר ביחד, ו... הופ! מישהו תפס אותך, ראיתי את זה. היי, זה בלגן. ביי ביי, נובים! כאילו, לא אנחנו, כל השאר. ביי ביי. We are good, boy, we are good. יאללה, חברים, שלב ראשון, שזה בערך השלב מוכח הכי קל במשחק, עברנו. אוי, לא, לא, אני שונא את זה, אחי, מוד הקורונה. וואי, חברים, אם אנחנו נצחים את השלב הזה, אני קורא לסרטון הזה, ניצחנו את הקורונה בפול גייז, בסדר? וזה מה שנקרא קליק בייט יוטיובי. קליק בייט איכותי ביותר, כן. יאללה, חברים, לשרוד, לשרוד את הקורונה, קדימה, we can do it, guys, יש חיסונים, אני לא מחוסן, אבל אני... איך חסן בפול גייז, יאללה. אוי, לא, יאללה, יש פה מישהו ידי, בא בתשוב אבוגה, לא, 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 אני אותך, אני אותך, שקט, שקט, שקט. נשבע, נשבע, את התותח, אני נשבע! לא, נשבעתי! אני בשתיים האחרונים! באמא שלי נודר! לא, נתפוס אותי! כולם עם קורונה חוץ ממני! יאס! אני לא מאמין! ניצחתי את הקורונה! נשבע איתי האחרון, אחי, אני לא מאמין! יואו, אני לא מאמין שזה קרה עכשיו, אחי, נשבע לו, לא האמנתי שזה יקרה. איזה קליק בייט של החיים הולך להיות פה, וואו. יואו, אני אשכרה נשארתי האחרון, אחי, אני שרדתי את הקורונה בפול גייז, באמא שלי. יאללה, חברים, יאללה. וואי, זהו, אני חייב לנצח את המשחק הזה, אני חייב. אני מפעיל את משקפי האינדה. הפעלתי אותם, חבר'ה. אנחנו זקוקים לזה, קדימה. קדימה, כוחות האינדה מופעלים. מה הם נותנים לך, כוחות האינדה? נותנים לי כלום ושום דבר, הם נותנים לי בדיחה לעשות. אינביזיבל? אתה נהיה אינביזיבל? מה פתאום? הם נותנים לי כוחות על, אחי, אני הרבה יותר טוב ככה. הנה, בבקשה, אני כבר אומר לך ש... זה גם אתה. ליאור, אנחנו ראשונים. יא! יש.
יאללה ליאור, אנחנו מסיימים את זה ראשונים. ליאור, תיזהר בסוף, אחי, יש בסוף פטישי המוות, אחי, הם רצחניים ביותר, תיזהר מהם. גבי, איפה אתה? הפסדתי. נפלת? מה, באמת, גבי, איך זה קרה? איך נפלת? אנחנו בסוף כבר. ולמה שתגיד לנו משהו על זה? רגע, רגע, אני מתרכז, שנייה, יש פה את גלילי הגיהנום. אוקיי, ליאור, אני ואתה, קדימה, גבר. ליאור, לא! אומייגאד! אחי, תלך מאחורה, תלך מאחורה, יש לך פה מאחורה את הפטיש, אחי. אוקיי, עברתי, עברתי, רגע. ועברתי. יש! אלה לה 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 לונג, אלה לה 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 לונג לונג לי לונג לונג לונג. וואו! אלה לה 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 לונג, אלה לה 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 לונג לונג לי לונג לונג לונג. וואו! עידן, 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 שים לב. נון סטופיניו, המרדה שהכי חזק ביוטיוב. אני מדמיין אותך גם עושה את זה במציאות, אחי, ליד הדמות שלך. אתה יכול לשלוח לי את זה בוואטסאפ? אין מצב שזה יקרה. נון סטופיניו, המרדה שהכי חזק ביוטיוב. וואלה, תקשיבו, זה המשחק מפתיח הכי טוב שהיה לי בפול גייז אי פעם, אם אני מנצח את זה. זה רשמית, רשמית, למרות שאמרתי את זה הרגע, המשחק פול גייז הכי טוב שהיה לי אי פעם. יאללה חברים, סוחב אותנו לניצחון, ואותי על הדרך. בוא, אני גם צריך להביא את הכתר. או שיט, פניקסול גנב לי את הכתר, אין לי אותו. מה, אתה רציני? אז אין כתר יותר? אין כתר, אחי, אנחנו חייבים להרוויח אותו עכשיו בחזרה, אוי ואבוי לי. פניקסול, אם אתה רואה את זה, תחזיר לי את הכתר, אתה עושה לי פה בושות בפול גייז. וואי, זה הגמר, זה הגמר, זה הגמר. קדימה, אם אתה גם מנצח, זה בשבילי ניצחון, אחי. אם אתה מנצח... תביא חיבוק! מה אתה עושה? אני רוצה חיבוק! תפסיק לחבל! אני רוצה חיבוק! לא, אחי, לא מבין, מה זה? יש לי פה אתגר כפול, גם גמר וגם נונסטופ החבקן. יש לי חיבוק של סבתא מחממת. תפסיק לרדוף אחריי. סבתא רודפת אחריי בפול גייז. זה מוד חדש, וואלה, מוד מגניב, אחי. די, די! עזוב אותי! עזוב אותי! וואי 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 וואי, זה נהיה קשה חברים. בעצם למי שלא הבין עד עכשיו על מה המוד... אה, אימא לקבל דפלתי כי דיברתי. בעצם הרצפה פה נשברת, וכל פעם כשאתה נמצא עליה נשברת עוד ועוד שכבות. אז עכשיו אני בעצם מנסה לשרוד כמה שיותר על השכבות היותר גבוהות. אני מסתכל עליך עידן, אבל אתה עושה עצמך עין הרע, תאמין לי. למה אני עושה עצמך עין הרע? אתה אומר, ילך לי טוב, ועוד שתי שניות תמות. אני מבין מה אתה אומר. טוב, אני שובר פה את הרצפה, אני לא רוצה שמישהו יעבור מפה. מה, אני טוב, נכון? לא, לא מדמיין, אני דווקא סבבה לגבה. אבל מבוי סתום, עידן. לא, לא, לא מבוי סתום, אני יכול... אוי, לא. אין לי עוד יותר מדי, אבל אני רואה מה אני אעשה. אתה רואה גם מה... אה, אימא לי. יש לך מבוי... אתה הפסדת את זה, עידן. כן? אתה חושב? אוי, לא. אה! יאה! יאה! אני לא מאמין! לא! זה גם הייתה הקרבייה האחרונה שהייתה לי, אני לא מאמין. חברים! זה רשמית המשחק פול גייז הכי טוב שהיה לי בחיים. אוי, חבר'ה, חברים. מגיע לי, תעללו את שמי, בבקשה, תעללו אותי, נובים, תנו כבוד. אני וגבי מאוכזבים ממך, עידן. מה? אתה מבייש את המותג, אחי. אתה היית אמור להפסיד בסוף כמו שסגרנו, שלישיית הנובים. מה? מה אתם רוצים? שאני אשמור על השם של המותג? אתם לא רוצים שנשנה שם לשלישיית הפרוים או משהו? יש את זיגי ובנוס בשביל זה. אבל אחי, הם טובים רק בפורטנייט, אנחנו צריכים להראות נוכחות במשחקים אחרים. וואלה, עידן, מדי פעם אנחנו צריכים לנצח, טוב מאוד שאתה לפחות נותן, שלא יראו שאנחנו עד כדי כך נובים, אבל אני חייב לתת פה איזושהי התנצלות. אני אמרתי, אין מצב שאתה מנצח את המשחק הזה. באמת אמרת את זה? אני אמרתי, לא שמעת? לא. אתה גם אמרת, אתה גם אמרת. בסוף, בסוף, כן, אמרת, הפסדת, נכון? נכון, אחי. ואיך... איכשהו פתאום ניצחתי, כן. חברים, גם בלי משקפי האינדה, עם משקפי האינדה, בלי משקפי האינדה, שלישיית הנובים, מיוצגת בכבוד, והבאנו ויקטורי רויאל. סטופ איט. Get some help. אז כן חברים, זה היה הסרטון להיום, משחק הפול גייז הכי טוב שהיה לי אי פעם בהיסטוריה של יוטיוב, ובכלל גם הצלחתי לנצח את הקורונה וסחפתי את הקבוצה לניצחון, גם אני בסליים קלייב עשיתי שם טריקים שפיקים, הגעתי בין הראשונים, וגם הבאתי ניצחון בשלב הקרח אחרי שכל העולם וספציפית גבי זלזלו בי, והבאנו את הכתר לשלישיית הנובים הביתה. אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים עוד דברים של שלישיית הנובים או של פול גייז, תנו בלייק למטה, וכמובן תכתבו לי בתגובות. אני מת על השילוב הזה של הנובים וספציפית על המשחק הכיפי הזה. וכרגיל אני אזכיר לכם חברים להירשם לערוץ אם עדיין לא נרשמתם, כמובן לשתף את הסרטון לחברים אם אהבתם אותו בעצמכם, וכמובן תעקבו אחריי גם באינסטגרם, אני מעלה שם דברים בכל יום. אז עד הסרטון הבא חברים, אני הייתי עידן תלם. אני הייתי נונסטופ גיימינג. ואני הייתי גבי גבות המכונה הגבר הכי גדול ביוטיוב. נכון, ואנחנו היינו שלישיית הנובים, אנחנו נתראה בפעם הבאה שהיא כמו שאתם יודעים בכל יום שלישי ושישי, אבל עד אז אנחנו נאלצים להיפרד, אז יאללה ביי.